פרשת השבוע, פרשת בשלח. פרשתנו מסופר סיפור קריאת ים סוף, איך שבני ישראל עוברים את הים, ואיך שהמצרים טובים בים, ובני ישראל שרים שירה להשם. השירה שאנחנו אומרים אותה כל יום, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאמור. הפרשה מתחילה במילים, ויהי בשלח פרעה את העם. חז"ל אומרים שכל מקום שכתוב ויהי זה לשון צער. כל מקום שנאמר ויהי זה לשון צער. והגמרא מנסה להביא ראיות מדוע כל מקום שנאמר ויהי זה לשון צער. לכאורה איזה צער יש כאן שבני ישראל יוצאים מארץ מצרים? זה הרי שמחה גדולה מאוד. מדוע נאמר כאן לשון שמביעה עניין של צער? אבל מכיוון שהדרך איך שבני ישראל יצאו ממצרים עכשיו, זה היה באמצעות פרעה. חז"ל אומרים, ופרעה הקריב, הקריב את ישראל לאבינו שבשמיים. פרעה גרם לעם ישראל להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה שפרעה רדף אחרי בני ישראל, הוא גרם לבני ישראל שהם עוד יותר התקרבו להשם. התפללו וצעקו. זאת אומרת, מה גרם לעם ישראל קרבה? דווקא המצב שפרעה רדף אחריהם. אומרים חז"ל, זה לשון צער. מדוע זה צער? זה שעם ישראל מתקרבים להשם באמצעות דבר בלתי רצוי, כלומר, הם מצד עצמם עדיין עוד לא היו בקרבה מספיק להשם. דווקא בזכות זה שפרעה רדף אחריהם, זה גרם להם רצון להתחבר יותר להשם, לכן זה לשון של צער. חז"ל אומרים שההתעוררות שישנה מלמעלה, לפעמים הקדוש ברוך הוא מעורר את האדם באמצעות רחמים, חסד, אהבה. לפעמים הקרבה לקדוש ברוך הוא באה כתוצאה מאיזה מצוקה חס ושלום. ברגע שהאדם מתקרב להשם באמצעות מצוקה, זה צער. מכיוון שפרעה שרדף אחריהם גרם להם להתקרב להשם, אבל לא היה כרגע ברירה, הדרך היה להגיע למתן תורה, ופרעה ממשיך לרדוף אחריהם, וזה הביא אותם לקריאה להשם. כלומר, האדם צריך לעשות את המטרה. לפעמים המטרה באה באמצעות שיש פה איזה עניין של צער, אבל הצער הזה מביא אותנו למטרה. לדוגמה, אדם צריך לתת מזמנו למישהו שלא בערכו, ולהתייחס אליו, ולהסביר לו, ולבאר לו את הדברים. האדם מצד עצמו רוצה להיות במצב שהוא עסוק בדברים רוחניים גבוהים. יש לו מצד אחד גם איזה צער מסוים, שהוא כביכול מבזבז או ממעט מזמנו לטובת השני. וכדי לדבר עם אדם שני שלא בערכו, צריכים לדבר איתו בדברים שהוא מכיר, לפתוח עמו בדברים ולשאול אותו ולהתעניין בדברים שהוא מכיר מהעולם שלו. ומצד אחד לאדם שמונח בדברים רוחניים זה אצלו צער. אבל כדי להוציא מישהו ממצרים, אפילו אם יש לך צער, תעשה את זה. ואדרבה, הקדוש ברוך הוא, עמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא יורד שכינתה בגלותה, כדי לעזור ליהודי במקום שהוא נמצא, לצאת מאותו מקום ולהגיע למצב של גאולה. זה תחילת הפרשה. לאחר מכן הפרשה מדברת על שירת הים.
שירת הים מתחילה במילים אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם. אז ישיר, לשון יחיד. למרות שבעצם היה כאן גם משה וגם בני ישראל, היה צריך להיות כתוב אז ישירו משה ובני ישראל, נאמר אז ישיר. מדוע? כי בשעת יציאת מצרים ובעת שירת הים, עם ישראל היו מאוחדים עם משה רבינו, והם זכו להתעלות לדרגה של משה רבינו, ולכן הם ומשה רבינו כביכול כמציאות אחת. אז ישיר לשון יחיד. משה ובני ישראל נמצאים במדרגה אחת. שירה זה שמחה. שמחה פורצת גדר. הגדרים שבין אדם לחברו, בין אנשים שהם רמי מעלה מבחינה רוחנית, או אנשים פשוטים, זה מתי שאדם מדבר על פי טעם ודעת. זה מבין יותר, זה מעמיק יותר, זה פחות מבין ומעמיק. כשאדם נמצא ברגע של שמחה, שמחה פורצת גדר, היא מחברת בין האנשים, ובאותו זמן כולם נמצאים במצב אחד. זה היה המצב של השירה שגילה את החלק הפנימי של כל עם ישראל, שבאותם רגעים הם היו עם משה רבינו באותו מדרגה. ולכן נאמר אז ישיר לשון יחיד. כולם נמצאים במדרגה אחת. חכמינו מתעכבים מדוע נאמר אז ישיר לשון עתיד. אז שר, אז שרו, מה זה אז ישיר? אומרים חכמינו ורש"י מביא את זה בפירושו על המקרא, מכאן לרמז לתחיית המתים מן התורה. כשם שבני ישראל שרו את השירה ביציאת מצרים, כמי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות, גם בגאולה העתידה ישירו לשם שירה חדשה, אבל זה יהיה בדרגה של שיר חדש. כנאמר בהגדה של פסח, ונאמר לפניו שיר חדש. שירת הים, שירה לשון נקבה, כלומר היה בזה משהו חלש עדיין. זה לא היה מספיק עוצמתי, זה היה גאולה שיש אחרי הגלות. אבל לעתיד לבוא יהיה שיר חדש, גאולה שאין אחרי הגלות, גאולה נצחית ואמיתית, לעד ולעולמי עולמים. זה תהיה השירה העצירית שעם ישראל ישירו לקדוש ברוך הוא מאז שנברא העולם. היה שירה של אדם הראשון, שירה של בני ישראל, שירת הבאר, שירת יהושע, שירת דוד, שירת חנה, שיר השירים אשר לשלמה, שיר שאדם הראשון שר ביום השבת. השירה האחרונה תהיה השירה ביציאה מהגלות, זאת תהיה שיר חדש, שיר לשון תוקף וחוזק. מה הקשר בין קריאת ים סוף לתחיית המתים? שחזר מצאו לרמז על עניין של תחיית המתים דווקא בשירת הים. אז ישיר לשון עתיד. מכאן מבינים שיקומו המתים, משה עם עם ישראל כל הדור דעה יקומו לתחייה, וישירו שירה חדשה. אפשר לכתוב את הרמז הזה לשון עתיד בהרבה מקומות. מדוע חז"ל מצאו לנכון לכתוב את זה דווקא כאן, שהרמז לתחיית המתים מהלשון שנאמרה באופן של עתיד על שירה? כדי להבין את זה עלינו להבין מה הסיבה הפנימית שקריאת ים סוף הייתה בין יציאת מצרים למתן תורה. זה הרי ברור שהקדוש ברוך הוא יכל להציל את עם ישראל בדרכים שונות. ובפרט לפי דעת התוספות, שעם ישראל נכנסו לים מצד אחד וחזרו מאותו צד. כלומר שבעצם הם לא עברו את ים סוף, אלא רק נכנסו לים סוף.
והמטרה הייתה כדי שהמצרים יבואו אחריהם ויטבעו בים. האם קריאת ים סוף ופקיעת הים זה היה רק דבר להטביע את המצרים, או שיש בזה עניין רוחני לטובה ותועלת עם ישראל? גם להטביע את המצרים היה אפשר בעוד אופנים. מה המיוחד של קריאת ים סוף? מה הנקודה העיקרית של קריאת ים סוף? חז"ל אומרים, קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. כלומר, שרוצים לדבר על דבר קשה, אומרים זה קשה כקריאת ים סוף. מה הכוונה שזה קשה? מה הקושי שיש בקריאת ים סוף? מבואר על זה בתורת החסידות, שקריאת ים סוף זה הכנה למתן תורה. מה הקשר בין קריאת ים סוף למתן תורה? שקריאת ים סוף הייתה צריכה להיות דווקא בין יציאת מצרים למתן תורה, כהכנה למתן תורה. למדנו מספר פעמים מה זה מתן תורה, חיבור עליונים ותחתונים. עד מתן תורה היה גזירה. העליונים נמצאים למעלה, התחתונים נמצאים בעולם. כלומר, אי אפשר לחבר בין המציאות האלוקית למציאות הגשמית. השמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני אדם. מה קרה בשעת מתן תורה? הקדוש ברוך הוא אמר, עליונים ירדו לתחתונים, ותחתונים יעלו לעליונים. כלומר, נוצר קשר, חיבור בין המעלה והמטה. נוצר חיבור שהקדוש ברוך הוא יורד כאן לעולם, ויהודי כאן בעולם נשמה בגוף, יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אוכל והוא שותה, ויש לו גוף, ויש לו כל צורכי עולם הזה, כאדם נורמלי, והוא במציאותו הגשמית יכול להתחבר לקדוש ברוך הוא. זה מתן תורה. בעצם כל השליחות של יהודי בעולם זה לחבר עליון ותחתון. לחבר את הנשמה האלוקית שתאיר בגוף. לברר ולזכך את הגוף, שהגוף יהיה כלי לאור הנשמה. לברר ולזכך כל חפץ שבעולם שיתגלה באור השם. על ידי שאוכלים אותו בקשרות ובברכה ובכוונה ראויה, הופכים את הדבר הגשמי שיתחבר לנשמת הדבר, לאור האלוקי המסתתר בתוכו. זה בעצם השליחות של היהודי. לחבר את הצורה והחומר, לחבר את הרוח והגשם, לגרום חיבור שלם בין עליון לתחתון. החיבור הזה יושלם בביאת המשיח. שאז כולנו נראה מה נפעל על ידי המצוות, ואיך שכל המצוות גרמו שיהיה חיבור בין גשמי לרוחני. מכיוון שזה מה שקרה בשעת מתן תורה, ניתן הכוח לחבר בין עליון לתחתון, היה צריך הכנה לזה, הכשרה, שהעולם ראוי לחיבור של עליון ותחתון. וההכנה הזו לקראת מתן תורה הייתה בים סוף. מה ההבדל בין ים ליבשה? ים זה עולם נסתר, עולם מחוסה. יבשה זה עולם גלוי. בעולמות העליונים ישנם עולמות מחוסים. כל החלק הרוחני, כל החלק הנשמתי, זה חלק מחוסה. זה אלמא דאיטקסיא. אתה לא רואה את זה בגלוי. כל החלק הגשמי של העולם הוא חלק גלוי. רואים את זה, חשים את זה, נוגעים בזה. אלמא דאיטקסיא זה ים. לא רואים כלום, אבל כל החלק הרוחני נמצא. מחוסה, נעלם ונסתר. החלק הגשמי זה החלק הגלוי. מחשבה זה אלמא דאיטקסיא. אדם לא יודע מה שחברו חושב. זה עולם מחוסה, ים של מחשבות. דיבור זה עולם גלוי, שומעים את הדברים. מה זה קריאת ים סוף, חיבור ים ליבשה? הפך ים ליבשה, קדוש ברוך הוא לקח את העולמות המחוסים.
את האור האלוקי הרוחני שמסתתר בכל דבר, וחיבר את זה וגילה את זה כאן בתוך המציאות שלנו. כלומר, קריאת ים סוף זה הפעם הראשונה שהיה בעולם חיבור בין החלק הרוחני לחלק הגשמי. כלומר, זה שהים נבקע ונהפכו המים לחרבה, זה כתוצאה מזה שהתגלה הקדוש ברוך הוא, שהוא למעלה מים ויבשה, והוא יכול לחבר בין ים ליבשה. יש עולמות מכוסים, ויש עולמות גלויים, והמטרה היא לחבר בין העולמות הגלויים והמכוסים, שהחלק הגלוי יהיה כלי לחלק הנעלם, והחלק הנעלם ירד וישפיע בחלק הגלוי. חיבור של העליון לתחתון, וחיבור של התחתון לעליון. בתורת החסידות מובא דעות שונות באיזה אופן היה קריאת ים סוף. האם העולמות המכוסים ירדו לעולמות שלנו, או שהעולמות הגלויים התעלו והתחברו עם העולמות המכוסים. אבל מה היה בקריאת ים סוף? היה הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעצמו, שהוא יכול לחבר ולגלות את החלק הנעלם בחלק הגלוי. לחבר בין החלק של ההתקרתיה לחלק של ההתגליה. ראתה שפחה על הים אשלו ראו לביאים, היא ראתה את הגילוי אור הזה, שהוא למעלה מעליון ותחתון, למעלה מגשמי ורוחני, למעלה מעלמא דאיתקרתיה ואיתגליה, ומי שעומד למעלה משניהם, יכול בעצם לחבר את שניהם. זה קריאת ים סוף. זה בעצם הכנה למתן תורה. מתן תורה, איך נפעל החיבור שהקדוש ברוך הוא ירד כאן לעולם? ונתן לנו כוח שאנחנו נוכל על ידי עבודתנו להוריד ולהשפיע את החלק הרוחני בחלק הגשמי. מכיוון שבמתן תורה היה גילוי של אנוכי השם אלוקיך, אנוכי שזה למעלה משם הוויה, שזה העולמות הרוחניים. ובוודאי שזה למעלה משם אלוקים, שמבטא את העולם הגשמי, מכיוון שהיה גילוי שלו בעצמו, הוא מחבר בין עליון ותחתון. כלומר, הדמיון בין קריאת ים סוף למתן תורה, שבשניהם התגלה הקדוש ברוך הוא בעצמו, שמחבר בין החלק הגלוי והמחוסה. זה ההכנה של קריאת ים סוף לקראת מתן תורה. אבל עדיין, גם אחרי קריאת ים סוף, עדיין העולם לא היה כלי שלם לאור האלוקי. הרי היה לכך שלמרות קריאת ים סוף, בא עמלק להילחם עם עם ישראל. אם העולם היה מבורר בתכלית, עמלק לא היה בא להילחם עם עם ישראל. עמלק ראה שהקדוש ברוך הוא מחבר בין רוחני לגשמי, אבל הוא עדיין לא הרגיש שהוא כלי לזה. ולכן היה צריך להיות את יתרו, שיתרו היה כהן לעבודה זרה, שהוא בא והודה להשם ואמר, אתה ידעתי, כי גדול השם מכל האלוקים, בזה הוא הכין שגם כוחות הקליפה יוכלו להתברר ולהזדחך ולהכיר בקדוש ברוך הוא. ומכיוון שהתכלית של העולם שיהיה לעובדו כולו שכם אחד, והייתה להשם המלוכה גם באומות העולם, שגם הם יכירו וירצו לעבוד את השם, היה צריך דבר ראשון שיהיה חיבור בין עליון ותחתון בעולמות הרוחניים. אחר כך חיבור בין רוחני לגשמי. אבל אחר כך היה צריך להיות שגם יתרו יבוא ויאמר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים. בזה הוא הכין את כוחות הקליפה שהם לא רק התבטלו מן העולם, אלא שהם התבררו והזדקחו וירצו לעבוד את השם בשמחה. התיקון של העולם זה לא לאבד ולשבור את הקליפה בלבד. התיקון של העולם
זה לא רק שהחלק הרוחני יחדור בגשמי. התיקון של העולם, שהחלק הגשמי של העולם ירצה להזדחך ולהתחבר לחלק הרוחני. הרי יש מצב שהעליון נוחת על התחתון, ומריבוי אור הוא לא נותן לו אפשרות להגיב, הוא חודר בתוכו, והחלק האלוקי חודר בתוך מציאות העולם. כלומר, מבטלים את הדבר הגשמי, או שמאבדים את אותם חלקים שאינם ראויים שיחדרו בהם אור השם. זה לא תכלית הכוונה. תכלית הכוונה זה בירור וזיכוך, שיש כאן כלי שרוצה ומסלים את הכוונה העליונה. קריאת ים סוף זה עצם החיבור שאפשר לחבר בין חלק נסתר לחלק גלוי. אתה רואה עולם גלוי, תדע שזה לא מספיק. אם לא מצאת את הניצוץ האלוקי של הים שבתוכו, לא עשית את הכוונה העליונה. אתה תקבל את התורה כדי להחדיר את הים ביבשה, כדי להחדיר את החלק הרוחני והנשמתי בדומם, צומח, חי, מדבר שבעולם. זה התורה. קיבלנו תרי"ג מצוות, שבעצם זה הדרכה איך מחדירים את החלק הרוחני שנקרא ים בתוך העולם שנקרא יבשה. ולעשות את זה באופן כזה שהיבשה, כלומר שהעולם הגשמי, ירצה את הדברים. זה בא על ידי שלומדים, חושבים, מתבוננים, משכנעים את עצמנו ומשכנעים כל דבר בעולם שהוא ירצה להתברר או להזדחף. יתרו, שעבד את כל העבודה זרה שבעולם, והגיע לידי הכרה שעשה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים, נאמר בזוהר הקדוש, אחרי הודעת יתרו, השם יכל לצאת את התורה. מדוע? כי מטרת התורה לפעול בכל מקום בעולם, ואפילו באומות העולם. היה צריך שמישהו יהיה כלי ויאמר, אני, שהכרתי את כל העבודה הזרה שבעולם, למדתי ועבדתי את זה, גם אני מכיר שגדול השם מכל האלוקים, אני עוזב את המעמד הרוחני שלי במדיין, כהן, שר, ובא להתגייר להיות חלק מעם ישראל. או, עכשיו התורה שתינתן, יהיה כאן כוח להחדיר את הים, להחדיר את האלוקות בתוך מציאות העולם. אם כן, גם במתן תורה, וגם בקריאת ים סוף, זה גילוי של הקדוש ברוך הוא בעצמו, שנותן את הכוח לחבר בין עליונים לתחתונים. כמובן, זה הכל מתחיל מהאדם עצמו. האדם צריך קודם לחבר את הנשמה וגוף שלו. אם האדם לא מצליח לחבר את הנשמה וגוף שלו, לחבר את הנפש האלוקית באמצעות הנפש השכלית, שתשכנע את הנפש הבעמית, שגם היא תרצה להיות כלי לדבר אלוקי, קשה מאוד לפעול את זה בעולם. כדי לפעול את זה בעולם, צריכים להתחיל בתוכנו. איכן נרמז בקריאת ים סוף? הנקודה הזו, שהיה כאן גילוי של הקדוש ברוך הוא בעצמו, שמחבר עליון ותחתון, נאמר בקריאת ים סוף, אמרנו, אז ישיר משה. המילה אז, יש בה את האותיות א' ז'. למדנו כבר כמה פעמים שהמספר 7 הוא מספר שקשור עם העולם. א' זה אלופו של עולם, הקדוש ברוך הוא בעצמו. צריכים לחבר את הקדוש ברוך הוא עם מציאות העולם שנברא לששת ימים ושבת הוא היום השביעי. השירה להשם כי גאו גאה, אומר התרגום מה הכוונה גאו גאה, התגאה על הגאוותנים. מבואר בתורת החסידות, גאו גאה זה מדבר על דרגת הכתר, שהיא למעלה מכל הספירות. יש דרגה של חוכמה, שזה נקרא גאו, הדרגה הראשונה. גאו גאה, הדרגה של הכתר של הקדוש ברוך הוא בעצמו, שלמעלה גם מספירת החוכמה. ספירת החוכמה היא הספירה הראשונה. אבל יש גאו גאה, הדרגה הכי גבוהה, שנקראת פנימיות הכתר, שהיא מחברת בין עליונים ותחתונים. עכשיו נבין מדוע דווקא כאן נרמז העניין של תחיית המתים, דווקא בשירת הים. בעצם, איך יהודי
מחבר את החלק הרוחני שבתוכו לחלק הגלוי שבתוכו. זה באמצעות שהוא מתחבר עם הכתר שבתוכו. מה זה הכתר שבתוכו? מה זה הדרגה הזאת של האנוכי שבתוכנו? זה נקרא היחידה שבנשמה. עצם הנשמה. יש דרגות בנשמה שהן דרגות מוגבלות. מה שאדם מבין, מה שאדם מרגיש. אבל יש את עצם הנשמה שהיא אין בה שום הגבלות. על עצם הנשמה נאמר, יהודי לא יכול להיפרד ולא רוצה להיפרד מהשם. זה נקודה עצמית של בלי גבול. זה מתעורר אצל האדם שאדם מתפלל ועושה הכנה לתפילה, מתעורר אצל הנקודה הזאת של המסירות נפש, הנקודה שהיא למעלה מחילוקי מדרגות. הדרגה הזו שמתגלית אצל היהודי עצם הנשמה בתפילה, זה נותן לאדם את היכולת לחבר את הים והיבשה. זה נרמז בפסוק, ארבע ידות יהיה לכם והחמישית לפרו. ארבע ידות יהיה לכם, זה הכוחות הגלויים של האדם. מעשה, דיבור, מחשבה, רגש, מוחין, רצון. אבל יש את עצם מציאות האדם, את עצם נשמתו. זה הדרגה החמישית של היחידה שבנשמה, שהיא מחברת בין העליונים והתחתונים. זה היה בשעת קריאת ים סוף. הקדוש ברוך הוא גילה את הבחינה הזאת של למעלה מים ויבשה, הדרגה שיכולה לחבר את הדרגה הכי נעלמת שנקראת ים עם הדרגה הכי גלויה שנקראת יבשה. זה מה שהשם בקע את הים ברוח קדים עזה. קדים מלשון קדמונו של עולם. מי היחיד שנקרא קדמון? רק הקדוש ברוך הוא. שום עולם רוחני ושום ספירה רוחנית ושום דרגה גבוהה לא נקראת קדמון. היחיד שנקרא קדמון זה הוא, ששום דבר לא קדם לו. הוא קדום בעצם. ויולך השם את הים ברוח קדים עזה, היה כאן גילוי של קדמונו של עולם, של הקדוש ברוך הוא בעצמו. ומהדרגה הזאת היא הגבוהה של קדמונו של עולם, מהמקום הזה היה קריאת ים סוף. עכשיו מובן מדוע משה ובני ישראל משתבים. כי בדרגה הזו של קדמונו של עולם, שזה היחידה שבנשמה, שהיא התגלתה בשעת קריאת ים סוף, במקום הזה לא היה חילוקים בין משה ובני ישראל. ביום יום שלא מתגלה עצם הנשמה, יש הבדל מהותי בין משה ובני ישראל. משה זה נשמה מעולם האצילות, בני ישראל מעולמות ביה. משה רבינו זה זרע האדם, אנחנו נקראים בשם זרע בהמה. אבל כרגע בשעת קריאת ים סוף, כולם התעלו לדרגה ששם אין חילוקי מדרגות. כמו שאנוכי השם אלוקיך, מתן תורה, כולם נמצאים באותו מצב, פרחה נשמתן, מעין זה היה גם בשעת קריאת ים. זה היה הפעם הראשונה שראו גילוי מקדמונו של עולם, שלגביו כולם שווים, ולכן אז ישיר לשון יחיד. אומרים חז"ל, מכאן לתחיית המתים מן התורה. איך יהיה תחיית המתים? מה יהיה בתחיית המתים? איך בכלל אפשר שיהיה תחיית המתים? מכיוון שמתגלה הדרגה הזאת שלגבה אין הבדל בין מת לחי. גם מישהו מת אפשר להחיות אותו. אם מדובר על דרגה מוגבלת של האור האלוקי, יש הבדל בין אדם חי יותר, חי פחות, חיות יותר. יותר איכותי, פחות איכותי, אבל כשמדובר על הדרגה הגבוהה הזאת שהתגלתה בשעת קריאת ים סוף, זה נותן כוח להבין שגם בשעת מתן תורה אין הגבלה. מהמקום של אין הגבלה, מת יכול לקום לתחייה. מכאן לתחיית אמיתי מן התורה. אם משה ובני ישראל יכולים להיות באותו מצב, והים מתגלה ונהפך ליבשה, כלומר, הקדוש ברוך הוא משנה את כל הסדרים. הוא אומר, יש כאן בעל הבית שלא מוגדר בשום גדר, לא בגדר של אלם ולא בגדר של גילוי. הדרגות הכי נעלמות יכולות להתגלות. הנה, במתן תורה אני יורד כאן לעולם.
מאותו מקום יהיה גם עניין של תחיית המתים. מהמקום, מהגילוי הזה, זה מה שכתוב בחסידות, בשם הזוהר הקדוש, שתחיית המתים יהיה מטלה נטיס מעתיקה, מטלה, דרגה של טלה. מה ההבדל בין טל לגשם? גשם פעמים יורד ופעמים אינו יורד. בימות החמה, בימות הגשמים, בימות הגשמים יש ימים שכן, יש ימים שלא. הגשם שיורד לא תמיד כולם שמחים איתו, כי גשם תלוי בעבודת האדם. אבל טל יורד בקיץ ובחורף, והוא יורד בעדינות, והוא כל הזמן לא מייצר, טל לא מייצר. מדוע? הוא מגיע מיתרות הדלעילה, ממקום גבוה ששם אין שום מגבלות. גשם מגיע מאור אלוקים מוגבל. אם הכנת את עצמך יורד גשם, לא הכנת את עצמך אין גשם. כי היתרות הדלתת שלך מגיעה למקום מוגבל גם למעלה. אבל טל מגיע ממקום שאין גבול. תמיד הוא יורד לברכה. אפילו בימות הגשמים אנחנו אומרים ותן טל ומטר לברכה. מקדימים טל לפני מטר, כי אנחנו מבקשים שגם הגשם יהיה לברכה כמו הטל. ותן טל ומטר, שהמטר יהיה המשך של הטל. כמו שהטל יורד בלי הפסקה, לא מפריע, הפוך, הוא נותן חיות, כך אנחנו מבקשים שגם המטר יהיה באופן כזה. תחיית המתים יהיה מהדרגה של טל. הקדוש ברוך הוא יזורר טל תחייה. זה הדרגה של ההתארות הזה לאלה, שהתארות הזה לתחת לא מגיע לשם. אם נסכם את הדברים, נכון שהיה פה התחלה של צער שפרעה רדף אחרי בני ישראל, אבל זה הביא אותם לגילוי נפלא, באמצעות הצער ובאמצעות המצוקה של יציאת מצרים, וכולל כל מה שהיה במצרים, זכו בני ישראל פעם ראשונה בהתגלות, לגילוי כזה, שהשפחה על הים שלא ראתה מה שלא ראו נביאים, משה ובני ישראל לומדים כביכול בדרגה אחת, אנשים, נשים וטב ועוברים שבימי אימן שרים שירה לאשם. כי יש פה התגלות ששווה בכל, שמחברת ים ויבשה. זה גילוי עצם הנשמה. זה ההכנה לקראת מתן תורה. אנוכי השם אלוקיך. גילוי שכולם שווים לגביו. וזה ההכנה לגילוי שיהיה לעתיד לבוא. אז ישיר בזמן תחיית המתים. ימות המשיח, עדיין יש חילוקי מדרגות. משיח יבוא, תלמידי חכמים, עמי הארצות, ערב רב, יש דירוגים, כי עדיין זה עוד לא הגילוי של עין לא ראתה אלוקים זולתך. זה עדיין דרגות אלוקיות מוגבלות, שיש בזה דרגה של ילכו מחי אל חי. אז בעולם התחייה, יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים, שמתגלה היחידה שבנשמה, עצם הנשמה, במקום הזה אב אחד לכולנה, במקום הזה כולם משתבים, במקום הזה כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. בדרגה הזו כולם חיים וכולם חוזרים בחזרה. בדרגה הזו כולם, הקדוש ברוך הוא רושה את כולם. כמו שמתגלה את האהבה העצמית של הורים, כל הילדים שווים. זה לומד יותר, זה לומד פחות, זה הקשר הגלוי. אבל הקשר העצמי, כל ילד בבית, אהוב במידה שווה, כי הוא חלק מהאבא, ומכיוון שהוא חלק ממנו, אהבה היא אהבה עצמית. זה הנקודה של קריאת ים סוף, מתן תורה ותחיית המתים. הגילוי העצם שהתגלה הנקודה העצמית שכולם שווים. אנחנו נמצאים בי' שבט. י' שבט יום ההילולה של הרבי הריי"צ ויום ההתחלה של הנשיאות של הרבי. אנחנו רואים נקודה מחברת בין הרבי הריי"צ והרבי, האמונה המוחלטת בכל יהודי, בכל זמן ובכל שעה. זה מגיע מצד הנקודה של יחידה שבנשמה. רבה שמאיר אצלו יחידה שבנשמה, לכן זה נקרא יחידות. נכנסים לרבה ליחידות, היחידה שבנשמה, הצדיק של הדור, שמאיר אצלו יחידה, מדבר עם היחידה של היהודי. עם כל יהודי הוא מדבר איתו ודורש ממנו ומגלה את נשמתו. אם היה מדובר מצד הכוחות הגלויים שלו, מה הוא יכול כבר לעשות? לא למד ולא ולא ולא, מה אפשר כבר לבקש ממנו? זה אם אתה מסתכל מצד הכוחות הגלויים שלו, מצד היבשה שלו, יבש, מצד הים שלו, גם לא היי, הוא לא נפגש עם זה. אבל מצד עצם הנשמה שנקראת יחידה, הוא שייך לכל, הוא רצוי לכל, תמיד רוצים אותו. אין הגבלה.
כל החשבון אם הוא כן ראוי או לא ראוי, זה לא מצד הדרגה של אז ישיר משה ובני ישראל. מצד הדרגה של אז ישיר משה, יש אמונה מוחלטת בו, ויש אמונה שהוא יעשה את העבודה שלו, ואף פעם לא אומרים, אולי הוא יעשה מחוץ לתמונה. אין מחוץ לתמונה. מחוץ לתמונה זה לפני שמדברים בדרגה של יחידה שבנשמה. אתה יכול להגיד, תשמע, מצד סדר ההשתלשלות, הוא יבש לגמרי. אני מחפש בו מים, קצת ים, גם אני לא רואה בו ים, כלום. אני מנסה לחפור, אולי בפנים יש לו משהו, לא רוצה את זה. זה שאתה מדבר מצד סדר העולמות, אבל אם אתה מדבר מצד המהות של היהודי, שזה עצם הנשמה, יש לו את כל היכולות ויש לו את האין סוף. ואז לא מתחשבים איתו בכוחות הגלויים, מדברים משהו. אנחנו רואים גם אצל הרב הריי"צ, את התנועה של המסירות נפש בארצות הברית, באירופה, ברוסיה, מה אין מה לדבר, נקודה אחת שחוברת בכל השנים. איפה שהוא בא, הוא האמין שזה הרצון האלוקי, הוא האמין שבמצב הזה הוא צריך לגלות את השם. תחת הרוסיה הסובייטית במצב היום מנורא, אחר כך בפולין עם כל מיני הפרעות, באמריקה הקרה של אותם שנים, קרירות מבחינה רוחנית. זה לא שונה, צריך לגלות את הקדוש ברוך הוא, מצד האמת הכל שווה. אני הווי לא שיניתי. באמריקה יהיה מקום של קדושה כמו באירופה וכמו בארץ ישראל. אצל הרב אנחנו רואים את אותו נקודה. מה הרב דיבר בהתוועדות הראשונה? שכל יהודי בדור שלנו נדרש ממנו לעשות את העבודה של אברהם אבינו, לפרסם אלוקות בכל מקום, בכל שעה, לא להתחשב בנוחיות שלו, לא צריך להתחשב במעמד שלו, לא להתחשב ביהודי השני שנראה לו ככה, אל תבט אל מראו. תן בו אימון שלם ותן אימון שלם בעצמך ותשקיע ואל תתעייף עד שתמצא את הנקודה העצמית שבמקום הזה משה ובני ישראל שרים. זה בעצם הנקודה העיקרית, לגלות את עצם הנשמה של כל אחד מאיתנו, את העקביות ואת הרצון לעשות בכל עת ובכל זמן. יעזור השם יתברך שהיום הזה יהיו שבט, שאנחנו זכינו, שאנחנו נמצאים בדור שהרב מלמד אותנו איך להסתכל על עצמנו, על היהודי שני ועל העולם כולו, לגלות את זה כל אחד את נקודת השירה, נקודת העונג בהשם, שנמצא את זה כל אחד את הנקודה הפנימית, שהוא לא יכול ולא רוצה להיפרד מהשם, אנחנו נעמוד כולנו בקרוב ממש, ונשיר את השיר חדש בשירה העשירית, שנשיר בגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש.